אנחנו באמצע יוני ולהרבה מאוד אנשים יש קושי לעקוב אחרי מהלכי המלחמה. נכנסנו לרפיח, אבל מה עכשיו? האמריקאים לוחצים לקראת הבחירות שלהם, בשביל להבין את המצב ואת כל העניינים שקורים בשדה המדיני ובשדה הצבאי. הבאנו לכאן פעם נוספת את דוקטור, והפעם באופן רשמי, יאיר אנסבכר. שלום. שלום וברכה, תמיר, מה המצב? פעם שעברה בצינור חתכו את הפתיחה ועשו מזה קטע עליך, אבל לא הלך. התקדמנו. מה המצב המלחמה? בסדר, ברוך השם. האמת שלא טוב. אבל אני רוצה להסביר, אולי בפעם הראשונה, מה קורה כאן, מאחורי הקלעים. איך בעצם מתנהלת קבלת ההחלטות, ואיך מתנהלת המלחמה הזאת, כמו שאני מבין את זה. אני חושב שהגיע הזמן שהציבור יבין, כי הגענו לרגע מכריע, לא רק במלחמה, אלא לעניות דעתי, להבנתי, רגע מכריע בהיסטוריה של עם ישראל. אני רוצה שנייה להתחיל דווקא עם משהו שהיה השבוע. השבוע ביום רביעי היה, צפיתי, במקביל, במסך מפוצל, בשלושה מסכים, בשלוש התרחשויות שאני חושב שהם התנקזו לרגע אחד גורלי. על מסך אחד עמד חסן נסראללה, ונאם את הנאום אולי מחרחר מלחמה והמאיים ביותר שהוא נאם מימיו, כולל לא רק איום על מלחמה אזורית, כולל שיתוף פעולה עם מיליציות אחרות, עם איראן, אלא גם הזכיר את קפריסין, ובעלת ברית כביכול של ישראל במלחמה עתידית מולו, ואיים עלינו שהוא הולך בצורה כזאת או אחרת למלחמה. במקביל, באותה עת ממש, דיבר דובר צה"ל, דניאל הגרי, תת-אלוף דניאל הגרי, מהצפון, לכמה ערוצים ישראלים במקביל, ואמר במילותיו שלו, שישראל לא יכולה לנצח את הרוח החמאסית, אפשר, חמאס זה רעיון, חמאס זה מפלגה, היא בלב של אנשים, ברוח של אנשים, ואנחנו בעצם לא יכולים לנצח את המלחמה הזאת, באופן שנדרש לנו, ואני מיד ארחיב אם תרצה למה אני מתכוון באופן שנדרש לנו, אבל הגרי אמר, וכמובן צוטט והודהד למחרת ועד עכשיו בכל מיני ערוצי אויב ובכלל בעולם הערבי, עשו מזה כמובן ניצחון תעמולתי גדול, זה בעצם סוג של מסר מנצח מבחינתם, הנה אנחנו רעיון. עמית סגל גם שאל על זה. מי שאל אותך, האם אפשר לנצח רעיון? אי אפשר. אבל זה היה רגע חשוב, מיד אני אסביר למה. והדבר השלישי שקרה באותה שעה בדיוק, זה הכנס ההכרעה בתל אביב, שאותו ארגנו אלפי אנשי מילואים, קציני מילואים, חזי נחמה ואחרים, אנשים שהחליטו שחייבים להכריע, וגם הגיעו מים עד נפש, ולא מרוצים מהתפקוד של הצבא ומהאופן שבו הצבא מתנהל, מבחינה טקטית, אופרטיבית, אסטרטגית, ובעצם באים ודורשים הכרעה, ובמקביל גם היה אירוע שאולי ריחף מעל הדבר הזה מבחינה תקשורתית, שבו דובר צה"ל מנע, זאת אומרת צה"ל מנע מתת אלוף עופר וינטר, שמתייחסים אליו כאיזה סמל דווקא של סוג האנשים האלה, שכן דורש ניצחון והכרעה, מהסוג שאנחנו דורשים וזקוקים לו, מנע ממנו לדבר באותו כנס. שלושת הדברים האלה מתנקזים לרגע אחד תקשורתי, ואני עומד מול הדבר הזה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, וואו, יש פה איזה נקודת ציון, צריך ללכת לתמיר, צריכים לדבר על זה. מה קרה לנו? ופה אני חוזר אחורה בזמן. חודשיים אחרי תחילת המלחמה, היה ערב שאני חושב שהוא ערב מכונן, בטח בעבורי באופן אישי, אבל גם בתמונה יותר רחבה, כי אני לא חשוב כל כך, אבל התמונה מסביב הרבה יותר חשובה, למה קרה למלחמה. הערב הזה היה ערב שבו ביקר כאן שר ההגנה האמריקאי אוסטין. אוסטין ביקר, היה מה שהיה מאחורי הפרגוד, הוא טס חזרה לארצות הברית, ומיד אחר כך, ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, הודיע לציבור, הודעה, לכאורה סתמית, אבל אז, בתוך רצף האירועים והלחימה, היא הייתה מספיק בולטת, כדי שאני אזדעזע, והוא אומר, אנחנו, ביום שאחרי, אנחנו נשאף, שאת מי שינהל את רצועת עזה, זה יהיה טכנוקרטים פלסטינים, או משהו כזה.
אנשים טכניים, אנשי מקצוע טכניים פלסטינים. מיד אחריו, גלנט פרסם, שר הביטחון, הודעה, ובה הוא אמר, במקביל ללחימה שמתרחשת בחלק מהשכונות בצפון הרצועה, אני מזכיר שצפון רצועת עזה, צה"ל אז אמר שהוא לוקח כובש אותה, גילינו אחר כך שלא כבש את כולה, אבל לא חשוב, אז זה היה הדיבור. במקביל ללחימה בחלק מהשכונות, בשכונות אחרות, אנחנו כבר נחזיר את התושבים חזרה לבתים, מתוך שאיפה לזה שהם כבר יתחילו את המשילות שלהם ביום שאחרי. זאת אומרת, חודשיים אחרי תחילת המלחמה. אני אז יצאתי בזעם נורא, כי פתאום הבנתי מה קורה עם זה. הלכת לבית ראש הממשלה, זאת הערב? הלכתי לבית ראש הממשלה צרחתי ככה, זעקתי את נשמתי שמה, ואמרתי, איך אתה מעיז לעשות דבר כזה? חיילים שלנו נלחמים, הדם שלנו נשפך, אנחנו מוכרחים להשיג ניצחון וניצחון אחר. תוכנית אחרת מהתוכנית הזאת, ואתה בעצם, וזה מה שאתם עושים. אוקיי, אין לזה שום חשיבות, אבל יצא מזה משהו. הפטריוטים לקחו בהשגחה את הרגע הזה, את השנייה הזאת, ושידרו את זה אצלם. עכשיו, באופן נורמלי, בטבעי, היו יכולים בקלות לזלזל ולהגיד, מה זה ההזיה הזאת? אבל איכשהו בהשגחה פרטית זה לא מה שקרה, ודווקא התחיל דיבור עם ינון מגל ואחרים שם, חבר'ה, זה קול שצריך להקשיב לו, יש פה מילואימניקים, יש פה אנשים שבאו מהקרבות, צריכים לשמוע, צריכים להתחיל לדבר על הדברים האלה. תוך 3.5 דקות, אני קצת מגזים, אבל מסגרת זמן מאוד קצרה, ביבי נתניהו, ראש ממשלת ישראל, צייץ ציוץ. הציוץ היה כזה, אולי את הציוץ המאזינים שלנו יזכרו מכל הערב, וזה לא בטוח מה אנשים זוכרים, אבל הציוץ הזה דווקא זכו, כי הוא הפך להיות מין סיסמה, הוא אמר, לא פתחלן ולא חמאסטן. תראה, אני רוצה רגע שנצא מהמסגרת הזאת של הימין, או הימנים, או הביטחוניסטים הימנים, מה אומרים? מה שאתה אמרת, עכשיו צריך להכות בחיזבאללה, בראש הנחש, זה בדרך כלל מה שאומרים. הימין רוצה להתקיף, השמאל מעדיף להתכנס, להגיע להבנות, הסדר מדיני, ושיש שקט לטווח הקרוב, ואז נוכל לשמוח ולשבת בשולחנות לא יודע, כל מיני ז'נבה וכאלה, ויכבדו אותנו מאוד. ואז 5 דקות אחר כך ניפגע מאוד. אבל אני רואה שוב ושוב ושוב מצב שבו אנשים כמו נגיד רן ברץ או בריק אומרים לא להתקיף בלבנון, למרות שהם ימנים, כי אומרים צריך לבנות בניין כוח על מנת להתקיף בלבנון, כרגע בוא נדחה את זה, ואנשים, חלק מהשמאל, נגיד רם בן ברק היה פה לפני כשבוע, והוא אמר, כן, צריך לתקוף את ראש הנחש, וזה, אז משהו פה מאוד משונה לי. אז אני אגיד לך מה, אני לא אענה לך עכשיו על השאלה אם ללבנון כן או לבנון, אני רוצה שנייה עדיין לפרוס את התמונה האסטרטגית. יש לנו כרגע 2 בעיות אסטרטגיות מרכזיות שעומדות לפתחנו, כל אחת מהן לבדה היא כאב ראש אדיר, והצירוף של שתיהם יוצר פרדוקס, אחד גם משפיע על השני, והוא תוקע אותנו. אני רק אסיים את החלק הראשון, את מה שאמרתי קודם, ואחרי זה אני אענה לך, וזה שהצבא ביקש לייצר מציאות של בטש, מציאות של הגנה, מציאות של להשיב מצב לקדמותו, לכן גם כל הדיבורים האלה על פרימטר, ועל להוריד את רף הטרור. במקביל, ראש הממשלה שרגיל, ממשלת ישראל, שרגילה ל-DNA של הדברים האלה, הם רגילים לעשות את זה, שאפו בטבעם לחזור למצב הזה, אבל פה נוצר מצב חדש, שבגלל הימין, ובגלל המחויבות של ראש הממשלה לבייס הפוליטי הימני, סמוטריץ', בן גביר, האנשים, ההקרבה האדירה, הלוחמים, הפצועים, המשפחות השכולות, משפחות החטופים, כל החבר'ה האלה, הם באים ואומרים כל הזמן לראש הממשלה, תשמע, אדוני ראש הממשלה, רוצים ניצחון. ואז ראש הממשלה יוצא החוצה לציבור ולתקשורת, ואומר ניצחון. עכשיו, הוא חוזר חזרה לחדרים, והצבא אומר לו, מה אתה אומר? מה אתה אומר להם? זאת אומרת, נוצר פה בעצם איזשהו סוג של מתח בין ראש הממשלה, שמנסה לרצות את קהל הבית ואת הבייס, אל מול הצבא, שמנסה לעשות את משהו, אני מדבר על הצבא, אני מדבר אך ורק על הדרג קבלי ההחלטות, שיהיה ברור, אני לא מדבר עד רמת האוגדות, שם יש לנו סוסים דוהרים. אתה מדבר על אלופי הקונספציה. כן. שהקונספציה, חלק מהקונספציה זה שקט. דיברנו על זה, כשדיברנו על הקונספציה ועל הביטחון הלאומי שלנו, בשיחות שעוד לפני המלחמה. הקונספציה מדברת על שקט שהוא רפש. שקט בכל מצב. רוצים להחזיר מצב לקדמותו, אבל זה לא מה שצריך עכשיו. מה שאנחנו זקוקים לו זה שינוי מהותי, פרדיגמטי, של כל האופן שבו הערבים תופסים אותנו, והערבים תופסים את המלחמה הזאת. אנחנו צריכים לעשות פה משהו אחר, אנחנו צריכים לשאוג. אנחנו
אנחנו לא יכולים לנצח את המלחמה הזאת במכות קטנות, בתקיפות ובחיסולים. עצם העובדה שאנחנו סופרים חיסולים, חיסלנו את אבו בבו. לא, זה לא הסיפור. צריכים להסתכל על המפה ולשנות משהו מהותי במפה. צריכים לשנות את איך שישראל תופסת את המלחמה, ואיך שהערבים תופסים את המלחמה, ואיך שבעלי הברית והאויבים שלנו בכל העולם תופסים את המלחמה. זה מה שנדרש מאיתנו אחרי מה שקרה בשביל העשירי. זה הסיפור. העניין הוא שהצבא לא שם. ומכיוון שהצבא לא שם, וראש הממשלה מבטיח שזה יהיה שם, וראש הממשלה לא יכול לשלוט על הצבא, נוצר פה כרגע מתח. עכשיו, שתי הבעיות האסטרטגיות שנמצאות לפתחנו הם כאלה. יש לנו צמרת של המטכ"ל, וראינו את זה ושמענו את זה, לא הייתי נמצא כאן עכשיו, אם דניאל הגרי לא היה אומר את הדברים בקולו, וכל אחד במדינת ישראל, וגם האויבים שלנו היו שומעים את זה באוזניים שלהם. ומצטטים את זה. ומצטטים, זה שם, אני לא מגלה סודות. המטכ"ל לא נמצא שם, והמטכ"ל לא בנוי להכריע את סוג ההכרעה שאנחנו זקוקים לה במלחמה הזאת. בעיה אחת, שאני חושב שהיא הבעיה האקוטית ביותר שנמצאת כרגע לפתחנו, כי אנחנו נמצאים במלחמה שאנחנו זקוקים להכרעה בה. בלי קשר לבעיה השנייה. הבעיה השנייה זה בעיית האמון או חוסר האמון, משבר האמון הגדול שיש בממשלת ישראל הנוכחית, שהיא בעצם יצרה, וזה בלי האשמות, אני לא נכנס עכשיו לכן ביבי, לא ביבי, לא נכנס לזה, אני מדבר על המצב, אני מתאר את המצב בלי שיפוט, יש לי את הדעות שלי, מי שרוצה יכול למצוא אותם חופשי בטוויטר, זה לא הנושא, שיצרה משבר אמון מאוד מאוד גדול, בין עם ישראל, או בין חלק גדול מעם ישראל לבין הממשלה, ואז המשבר הזה משפיע גם על היחסים בין הצבא לממשלה, אבל אז יש לך פה שני משברים אחד על השני. אחד, הממשלה זקוקה ללגיטימציה פנימית כדי ללכת למהלכים גדולים ומכריעים. הצבא לא בנוי לעניין הזה תרבותית ומקצועית. ושני הדברים קורים במקביל. עכשיו, מבחינת איך פותרים את זה ואיך יוצאים מזה, יש לך שתי פתרונות אפשריים. כן, אבל לפני הפתרונות. הבעיות עוד לא מובנות לחלוטין. אוקיי. יש לנו את הבעיה של מחאת קפלן, שאפשר להגיד מחאת קפלן. שנייה רגע. ציבור גדול תומך במחאה הזאת. כן. אני מכבד את הציבור הזה, וחושב שהוא משקף משהו אמיתי באותו ציבור. מחאת קפלן, בעצם היא מה שמשקף לנו את חוסר האמון שיש לחלקים הולכים וגדלים, או הולכים וקטנים, אני לא יודע, אבל חלקים משמעותיים בממשלה. וגם כשגנץ ישב בממשלה, עדיין המחאה הזאת הייתה מתודלקת, הייתה משמעותית, אי אפשר לזלזל. גם הפגנות של 1,000 איש, זה הפגנות גדולות בישראל, ואנחנו היינו בכמה הפגנות ביחד, הם לא היו, היה מאחורים ציבור גדול, אבל הם לא היו של 20,000 איש. אפילו לא מתקרב. זה דבר אחד, ודבר שני לא הבנתי אותו לחלוטין. מה הבעיה השנייה? אז אני אסביר עוד פעם. מחאת קפלן היא לא הבעיה. הבעיה שמחאת קפלן משקפת בקצה שלה, ובמחאת קפלן עצמה יש כמה מחנות. אם היינו עושים עכשיו שיעור די את הצד השני, לא נקרא לזה אויב, חברים שלי הכי טובים, כן, יש לי חברים מהצוות במגלן. די את האחים, אבל לא את האחים המוסלמים. את הצד השני של המתרס הפוליטי. לא את האחים המוסלמים, די את האחים לנשק. כן, כן, אז די את האחים לנשק. אז יש לך אחים לנשק, ויש לך קפלניסטים, ויש לך... אבל עזוב אותם, הם לא יכולים להצליח, והם באמת לא מצליחים, כאשר אין משבר אמון גדול עם הממשלה ועם ראש הממשלה. ראש הממשלה היום מדבר לחצי מהעם. חצי מהעם, כל מה שביבי אומר, פוסל אותו. זו עובדה. אתה אוהב את זה, אתה לא אוהב את זה, אתה אוהב את ביבי, אתה שונא את ביבי, בכלל לא מעניין אותי, אני מתאר את המצב. עכשיו, במציאות רגילה, בשגרה, אוקיי, אז הוא עכשיו משית אונייה, קברנית משית אונייה על מים שקטים, אוקיי, אבל במציאות שבה צריך לקבל החלטות גדולות. צריך עכשיו להכריע בסוגיית הגרעין האיראני, שדיברנו עליה פה, אתה תגיד. ביום הראשון, השני, השלישי, אחרי כמה ימים במלחמה, שיש פה גרעין איראני שמתפתח במקביל למלחמה שאנחנו עושים מזרועות עם הפרוקסיז, ושהכל זה הסחת דעת. אז הנה, אנחנו שומעים עכשיו שהם מעשירים במהירות אדירה עם עוד צנטריפוגות, אלפי צנטריפוגות שעובדות כדי להגיע ליכולת לבסס, לבנות כבר 6 רש"קים צבאיים עם הכמות אורניום המואשר שיש להם. והמסלול הפלוטוניום אף אחד לא יודע, וכל זה קורה במתקנים שאנחנו לוקחים בחשבון שחלק אנחנו יודעים וחלק לא. אוקיי, צריכים לקבל החלטה. מלחמה אזורית, עם או בעד או נגד ארצות הברית, אני לא יודע. זו החלטה שדורשת קונצנזוס. גיוס מילואים גדול ורחב, בנוסף על הגיוסים, לאורך כל התקופה, לאורך כל משך הלחימה הזה, שכבר עכשיו זה שיא של שימוש ושחיקה בכוחות המילואים הקיימים, לטובת מלחמה בצפון, שתדרוש התערבות ישראלית, בלבנון, התערבות ישראלית כנראה בגולן הסורי, בחלק מהמקומות יהיו לנו מיליציות. מלחמה גדולה, אנחנו צריכים להיערך לזה, מעולה. זה דורש איזושהי הסכמה. עכשיו, יש שתי אפשרויות בהסכמה הזאת. אפשרות אחת, שאנשים יבואו ויגידו, ויש הרבה קולות כאלה שאומרים בחירות. בואו נעזוב עכשיו את המלחמה, נשים בצד, זה מסתדר עם עסקה. אני נגד הדבר הזה.
3 פעמים. פעם אחת כי עסקה עם השטן, כשמה כן היא, אף פעם, לעולם ומעולם לא יצא ממנה משהו טוב. זה רק מה שהחמאס רוצה, זה רק מה שחיזבאללה רוצה, ואיראן, דרך אגב, כל אלה שהם בעד עסקה עכשיו, לא רק שהם מדברים באופן ילדותי, אלא הם מסכנים את עצם הקיום שלנו. וזה דבר שצריך לשים אותו רגע על השולחן. בלי לפגוע כבודם של החטופים, שאנחנו רוצים להחזיר אותם, והכל נכון. כרגע, מציאות כזאת של עסקה עכשיו, היא מסכנת את כולנו, אותי ואותך, כי זה יעניק להם תנופה אדירה. אבל אתה בא ואומר עכשיו טיעונים נגד בחירות. רגע, אני אומר. טיעונים נגד עסקה או נגד בחירות? גם וגם. זה סיבה אחת למה אסור. לא, בחירות ועסקה ילכו ביחד. זה מין הסכם כזה משולב, משותף, אתה כבר שומע את הכל, החבלים מתחברים לאיזשהו קשר כזה גורדי. הדבר השני, בחירות באמצע מלחמה. בחירות באמצע מלחמה, זה אומר שכל הממשלה שאפשר להתווכח על התפקוד שלה, ועל המעט תפקוד, או על היותר תפקוד, או היא מוצלחת או לא מוצלחת, כל זה עכשיו אתה שם בפח, וכולם יהיו עסוקים עכשיו בבחירות, בזמן שאנחנו נלחמים, חיילים נהרגים, חיילים נפצעים בשטח, בחזית, ואולי תהיה עוד חזית. אנחנו גם לא בטוח, לא יכולים לדעת אם תיפתח או לא תיפתח עוד חזית בצפון, לא הכל בשליטתנו. את זה אני חושב כבר כולם מבין. והנקודה השלישית היא, שאני חושב עם האהבה או השנאה, עם הערכה או הזלזול, כלפי ביבי, כאדם פרטי, יש לו יתרון אחד. עצום. עצום. כתוב, אלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. ביבי הוא ביבי. עצם העובדה שהוא ביבי, שיש אדם במשרד ראש הממשלה, שהוא סמל של ממלכתיות ישראלית, והוא עושה סדר בעצם העובדה שהוא שם, ויש ראש ממשלה, ואפשר להתייחס אליו, זה עדיף 10 מונים על מציאות של חוסר סדר וכאוס, חס וחלילה, כתוצאה מזה שפתאום כל הדבר הזה מוטל בספק, ואז גם את ההחלטות היותר קלות אתה לא תוכל לקבל, כי אתה תהיה תקוע במציאות של מלחמת מעמדות וכוחות לקראת בחירות כאלה, שאף אחד לא יודע איך הם יגיעו ויסתיימו. ולכן אני נגד הדבר הזה. האפשרות השנייה, וזה בעצם האפשרות שאני חושב שהיא קשה לנו, כקריאת ים סוף, אבל אנחנו מוכרחים ללכת עליה, זה מציאות שבה אנחנו מחליפים את הקברניטים הצבאיים. אני חושב שיש לזה הרבה יתרונות, ושאנחנו מוכרחים לעשות את זה. אבל זה ידרוש מבנימין נתניהו מנהיגות שהוא לא גילה עד היום. כוח, לא רק כוח מנהיגות, אלא גם יכולת להחליט החלטה כואבת וקשה, כנגד האינסטינקטים, כנגד הטבע וה-DNA שלו, מתוך חשש לחוסר יציבות, לסיכון, זה בעצם משהו שנוח לו. אבל אנחנו, כמי שחייב לנצח את המלחמה, כמי ששפך את דמו, לא רק הציבור שלנו, שאנחנו, אתה יודע, אני הייתי השבוע במעל הגבורה, אתה יושב שם ויש שם כזה מין מיצג של מקרינים את השמות ואת התמונות של החבר'ה. אותו אני מכיר, זה אני מכיר, זה הבן דוד של ההוא, זה החבר של ההוא, זה היה החניך שלי. זה לא יאומן. זה לא נתפס. אני אומר, מעבר לזה, כישראלים, אנחנו את המלחמה הזאת מוכרחים לנצח, ואנחנו לא נוכל לנצח אותה עם ההנהגה הצבאית הקיימת. עכשיו יבוא מישהו ויקפוץ ויגיד לי, היי, ביבי עשה, ביבי אשם, ביבי אחראי, נכון? הוא אשם, הוא אחראי, הכל בסדר, ככה אני חושב, אני גם כתבתי ספר על הדברים האלה, ואני כבר שנים מבקר את ביבי, אני איתכם. אבל אני אומר, בואו נעשה הסכם לא כתוב עם עצמנו. נחליף מנהיגות צבאית עכשיו כדי ננצח במלחמה על עצם הקיום שלנו, כדי שנוכל להכריע. חמאס בעזה, ג'יהאד איסלאמי פלסטיני, את הלבנון, את מה שצריך, אחרי המלחמה נשב ונעשה בחירות ונחליף את ההנהגה ונעשה את זה כמו שצריך. על זה אני חושב אנחנו מוכרחים להסכים, כי אם אנשים יגידו, לא, אני לא מוכן עד שלא, ודרך אגב אני שומע קולות כאלה, אפילו בצבא. אנשים אומרים, מחכים לדרג מדיני, שזו אמירה נורא מסוכנת, ומה שהגרי אמר... מה זה האמירה הזאת? לא הבנתי. מי בצבא מחכים לדרג מדיני? זאת אמירה נהדרת. ברור שמחכים לדרג מדיני. אני לא אכנס. שאם דרג מדיני מקבל החלטות... שמענו גם את הגרי וגם את הרמטכ"ל אומרים כמה פעמים, אנחנו לא יכולים, וגם גלנט אמר את זה, אנחנו לא יכולים לנצח עד שאין לנו החלטה מדרג מדיני. מה זה אומר? מה האמירה הזאת אומרת בעצם? האמירה הזאת אומרת, יש לנו ביקורת כלפי הדרג המדיני, הדרג המדיני לא עושה תפקידו, אנחנו מוגבלים. ככה אי אפשר לנצח את המלחמה. המלחמה הזאת היא לא מלחמת לוקסוס. היא מלחמת הקיום שלך ושלי ושלכם, ושל הילדים והאנשים והסבים והסבתות של כולנו. הצבא כפוף לדרג המדיני. לא. אם הדרג המדיני לא, מה זה לא? לא, שלום, בוקר טוב. לא, שנייה. נו.
ראוי שהצבא ראוי. תן לי רגע לסיים משפט. ראוי שהצבא יהיה כפוף לדרג מדיני. ואם דרג מדיני לא אומר בדיוק מה לעשות, להיכנס לרפיח, להיכנס ללבנון, דברים כאלה, אז הצבא בצדק לא פועל. אז האמירה הזאת היא אמירה לעילה ולעילה, היא דמוקרטית. לך יש פה ארסנל מרשים מאוד של בובות. יש לזה שם יותר יפה, figures, דמויות היסטוריות. אני רואה את אריאל שרון, אני רואה את יצחק שדה, אני רואה את דיין, ידין, אלון. עד 1985 הייתה לנו בעיה טובה, צרות טובות. היה לנו דרג מדיני שנדחף על ידי דרג צבאי של סוסים דוהרים. אוקיי? נדחף. אני מזכיר מה קרה במלחמת שלום הגליל. אבל גם ביום כיפור, וגם בששת הימים. ששת הימים זה היה הכי בולט. בשלג אריק, שרון ורפול רצים, ובגין אומר, חברים, איפה אתם? ואומרים לו, כן, כן, אנחנו עוד רגע, והם כבר אורנים קטן, אורנים גדול. אבל שרון גיבה אותם. ב-67 הייתה ישיבת אלופים, רק אלופים, שיושבת עם אשכול, ואומרת לו, אשכול, הם התקנו את אשכול. אשכול, אנחנו יוצאים למוקד, אבל הם ביקשו את ההוראה. חייבים לומר. הם ביקשו את ההוראה, כי קצת תהיה סדר. היו ילדים טובים. הם ביקשו שהוא ייתן את ההוראה. אבל הם הבהירו לו, ודיין הבהיר לו טוב מאוד, מי מנהל את העניינים, ואוי ואבוי לאשכול. אבל דיין היה דרג מדיני. אבל דיין היה דרג מדיני. דיין גם שם, זאת אומרת, צבא לפני שהוא היה מדינאי. נכון. יפה. וגם אריק שרון. אבל הוא מונה כשר ביטחון. והם הבינו טוב מאוד את הנושא הזה של כוח, והם הבינו טוב את הנושא של הערבים. מה שקורה מאז 1985, ורפול אגב כותב על זה בספר שלו, ממש מציין את השנה. הוא אומר, היה לנו דלי מלא חלב, ואתה יודע, עם המושגים שלו של רפתן מושבניק, מתל פול לתל עדשים, אנחנו בעטנו בו, אנחנו נצטרך עוד לחזור ללבנון, אנחנו נצטרך עוד לחזור לעזה, והמקום שבו היינו צריכים להיכנס, אם יהיו שם מטעני תופת, הוא אמר הכל, כי ב-1985 הייתה הנסיגה הראשונה מרצועת הביטחון בלבנון, וזה לפי רפול, לפי הספר שלו, והוא מבין את זה, זה היה בגלל מצביעות חלשה. הצבא אז בפעם הראשונה התחיל להיות מדינאי. אתה יודע מה, אולי זה לא בפעם הראשונה, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל הצבא התחיל לגלות סימני תהייה ונדידה מהתפקיד המרכזי שלו, שזה לנצח ולהכריע ולהילחם ולהרוג. שזה אגב, על זה הוא חתום, זו המשימה. כן, אבל לא על זה השיחה. השיחה אומרת שמאז ועד היום עברנו כברת דרך, ויש לנו היום גנרלים שמובילים את הצבא, שהם הפוך. הם בולמים. הם בולמים אותנו. אין שאלה, אבל בואו רגע נמזכיר את כל הדברים האלה בצורה אולי יותר תשתיתית. הדרג הצבאי אמור להיות כפוף לדרג המדיני. נכון. מאז ליל גלנט הייתה פה הפיכה צבאית במדינת ישראל. בוא נגיד את זה, הייתה פה הפיכה צבאית. הפיכה צבאית שקטה, הפיכה צבאית בלי... לא שקטה, 500,000 איש שיצאו לרחובות. הפיכה צבאית שקטה, יופי. לא השתלטו על תחנת הטלוויזיה, כי תחנת הטלוויזיה כבר הייתה שלהם, ולא היו צריכים לבוא ובאמת לעצור את ראש הממשלה ולשים אותו בכלא, כי גם ככה אין לו כוח. מה שעשו, זרועות הביטחון, גם המפכ"ל, גם הרמטכ"ל, אני לא זוכר, אולי גם ראש השב"כ כמובן, גם ראש המוסד אמרו, אם תהיה סתירה בין פסק דין של בית המשפט העליון, או הנחיה שלו יועמ"שית לבין הממשלה, אנחנו יודעים מה אנחנו עומדים לעשות. אנחנו כפופים לחוק, או לשלטון החוק, והם אמרו אפילו לבג"ץ, והכוונה היא שבעצם הם עוברים על סעיף, אם אני זוכר, או 2 או 3 לחוק יסוד הממשלה, והם לא כפופים יותר לממשלה. זאת אומרת, שהממשלה פה לא שולטת על הצבא. היא חותמת גומי. היא חותמת גומי, ואני רוצה גם לגעת בעוד נקודה, שדיברת עליה, הלגיטימציה הפנימית. שואלים הרבה, גם היה פה אלמוג כהן, שאלו, שנייה, אלמוג, אם ידעת את כל הדברים האלה, עם זה, עם טרטה, נגיד סמוטריץ', למה לא יצאתם למבצע? התשובה היא מאוד פשוטה, והיא לא תשובה פולוגטית לחלוטין. כי לא היה אפשר. שום מלחמה, אתה לא יכול לצאת, גם אם אתה יודע את כל העובדות, ואתה יודע על כל ההתראות, אתה לא יכול לצאת בלי שהעם נותן לך לגיטימציה. ניתן דוגמה היסטורית, רוזוולט ידע שהוא חייב, רוצה, אסטרטגית, להצטרף למלחמת העולם השנייה, עד פרל הרבור הוא לא יכל. כי דעת הקהל בארצות הברית הייתה בדלנית, והם לא רצו להיכנס למלחמה. ולא עזר כל ההשקעה התעמולתית שצ'רצ'יל עשה בארצות הברית כדי שהם ייכנסו, הם לא נכנסו עד שהם לא חטפו בבית בהוואי, ואז האריה הגדול הזה שאג. רעית. כן, לא, אבל
זה השם של הספר שלך. כן, כן. ונכנס למלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, בלי התקפת הדמים, היום שואה הקטן שהיה לנו ב7 לאוקטובר, לא היה אפשר להילחם, לא כי... אוקיי, אז לא, גם אם הצבא היה כפוף לדרג המדיני, אבל הוא לא כפוף. אני רוצה להתייחס לזה. שתי בעיות. אני רוצה להתייחס לזה. ואלה שתי בעיות שאתה דיברת עליהן, שהצבא לא כפוף לדרג המדיני, וגם שאין לגיטימציה פנימית למלחמה? אני רוצה להתייחס למה שאתה אומר. אני חושב שמבחן המנהיגות העליון מגיע ברגעים שבהם מנהיג הוא לבד, לא רק כי קבלת ההחלטות היא אירוע תמיד בודד בסוף, אלא גם כי יש רגעים שבהם צריך לקבל החלטה לא פופולרית. אני הייתי באיזה פודקאסט אחר, בחור נחמד בשם פבריקנט, משה, ושם היה, הזכרתי לו שהיה סצנה מאוד יפה שעשו ביהודים באים לכבוד יום העצמאות האחרון, סצנה מרגשת שבה רואים את בן גוריון ברגע ההתלבטות האחרון יחד עם גולדה לפני קבלת ההחלטה על הכרזת המדינה. כל העולם היה נגדו. אמריקה הייתה נגדו. אגב, הנשיא האמריקאי טרומן אמר לו, תשמע חבוב, תחכו. חיכיתם 2000 שנה, חכו עוד קצת. הערבים כבר צחצחו חרבות. אף אחד לא רצה שזה יקרה. בתוך הממשלה פנימה, החדשה, היו קולות שאמרו לו, תשמע, אולי לא כדאי. הצבא כמובן, הפחיד אותו ואמר, זה אפשר, לא נעמוד בזה. בן גוריון אמר, אוקיי, הוא התבונן פנימה בתוך עצמו, ולשמחת כולנו, אתה ואני לא היינו מנהלים את הפודקאסט הזה, את השיחה הזאת, וגם הצופים לא היו יכולים לצפות או להאזין לנו, אלמלא הוא היה דופק על השולחן ואומר, החלטתי. הגענו לרגע, ולכן אני באתי אליך היום, הגענו לרגע המכריע, שבה העיניים נשואות לאדם אחד שזכה, או יתרה מזלו, אני לא יודע, להיות ראש ממשלת ישראל. הוא רגיל לקבל ליטופים מהבייס שלו. הוא רגיל לקבל ליטופים מימין. הוא רגיל שכל הזמן אומרים לו, אנחנו מאחוריך ואנחנו תומכים בך. אני אומר לך, שזה נגמר. הוא צריך להיות מסוגל. זה צריך להיגמר. אנחנו מכריזים בזאת על זה שזה צריך להיגמר. ודרך אגב, ביום ראשון הקרוב, אני שמעתי שהולכת להיות הפגנה של הימין, במעל הגבורה, בערב, ב8, נראה אם זה יספיק עם ההוצאה של הפודקאסט הזאת, אומרים להחליף מנהיגות צבאית, או ללכת הביתה. כי בנפשנו, כי בדמנו, אין יותר משחקים. מה תעשה? ופה צריך לדפוק על השולחן ולהגיד, נכון, עכשיו, ליל גלנט היה אירוע סינגולרי. אני מבין את הטראומה, זה באמת מלחיץ. הלחץ הזה מצד פתאום המוני אנשים שיוצאים לרחוב, ועוד בתוך מלחמה, למה אתה צריך את זה? אבל זה אירוע אחר ואני אסביר למה. ליל גלנט היה בהקשר, לא רק שלפני 7 לאוקטובר ומה שנעשה לנו שם, אלא גם בהקשר של הרפורמה המשפטית בשיאה, המאבק סביב הרפורמה המשפטית, המחאה, לא חשוב, תקרא לזה איך שאתה רוצה, ואז זה נתפס ככיפוף פוליטי והשתלטות, ואז אנשים יצאו עם הרגליים, אמרו, וואו, אוקיי. עכשיו, אין אדם אחד בישראל שחושב שההנהגה הצבאית הנוכחית דליבר, שהיא מסוגלת לנצח את המלחמה הזאת. אנשים לא חושבים את זה יותר. יותר מזה, הם אומרים שהם כן דליבר. הם אומרים, אנחנו לא מסוגלים. הם אומרים, אני לא מסוגל לנצח את החמאס. עכשיו, אתה אומר את זה, אנשים שומעים את זה, גם האויב שומע את זה, אז עכשיו אין יותר ליל גלנט. עכשיו אנשים לא יגידו, וואו, ביבי, מה אתה עושה? עכשיו הציפייה היא הפוכה, ואני חושב שראש הממשלה חייב להבין את זה. אני חושב שדרך אגב צריך לתמוך את זה גם עם סקרים ובדיקות. אני חי בתוך עמי, אני מריח ושומע, ויש גם תחושות כאלה. אבל אנחנו זקוקים, תשמע, מה אני אומר לך בעצם, תמיר, ומה אני אומר לכם? שאנחנו זקוקים למנהיגות צבאית, שאשכרה מאמינה שאפשר לנצח במלחמה, על הקיום שלנו. בואו רגע נתפוס את הראש, ונבין איפה אנחנו נמצאים. האמירה הזאת של הגרי, היא אמירה פושעת, היא אמירה מזעזעת. עכשיו, ישב פה הרב יהושע שפירא, במקום שלי, אולי אסור לשבת על מקום של כבוד הרב, אבל אצלך... 500 איש. זהו, אנשים מתחלפים, אז נעשה ככה כבוד. מכבד את כבוד הרב, מכבד את תורתו. גם ישבתי איתו ודיברתי איתו ותדרכתי אותו גם בשלבים יותר מוקדמים של המלחמה הזו. הבאתי לו גם את הספר. יהודי חשוב, יהודי חכם, יהודי מכובד. אני לא יודע אם הוא טועה. נדון אותו לכף זכות. ניתן רגע תקציר של הפרקים הקודמים, הוא דיבר על זה שכבר הגענו לניצחון המוחלט. תשמע, לא. בסדר? במילה אחת לא. זה הרפרנס, כאילו, אתה מתייחס לזה. כן, אז הוא אומר ניצחנו. עכשיו, ואז הוא מביא כל מיני דוגמאות מימות עבר וממלחמות עבר. אני מכבד את הרב, אני פשוט, במקרה הטוב הוא טועה. במקרה הרע,
מנסים לספר לנו פה סיפור. תשמע, כל אחד יכול לשמוע את זה, אני מציע לאנשים להקשיב לדברים שהרב אומר, לפחות בדקות הראשונות, הוא מתייחס לזה נקודתית של הפודקאסט שלכם. תשמע, בשביל לנצח את האויב, בוא נפסיק לספר לעצמנו סיפורים. צריך שהאויב יצעק די. צריך להכריע, צריך להרוג את סינואר, צריך להרוג את ההנהגה, את הפיקוד והשליטה, צריך להגיע לאיזושהי מסה קריטית, אני לא אומר לרדוף אחרי כל חמאסניק, אוקיי, לא, אבל בוא תמצא, עכשיו זה לא נמצא באוקראינה, קזחסטן, אפגניסטן, 3,000 קילומטר מפה, זה נמצא במרחק של 2 קילומטר, 200 מטר, תמצא, תכניס עוד אוגדה, תמצא, כמה זמן אני אומר את זה כבר איתך פה ובכל מקום, תמצאו את המהלך, מה אני לא מבין, יש ברפיח, זה מקום מצומצם, כל מפה עד הים, תגמרו, תמצאו את העניין, עוצרים, מכניסים את האנשים, מוציאים, עוצרים, וחברים נהרגים. ואומרים לנו, זה כאין ניצחון, הנה, הרגנו יותר משהרגנו במלחמות אחרות, תפסנו יותר. לא, רבותיי, ניצחון זה במוח. state of mind זה תודעה. הערבים לעולם לא ייכנו, שקר, סליחה, הערבים ייכנו, הערבים מבינים טוב מאוד עוצמה, ומבינים טוב מאוד חולשה. וכשמישהו חזק, הערבים יהיו הראשונים שיצעקו. אגב, בתוך המלחמה הזאת היו רגעים שאנחנו ערכנו חולשה. 3 השבועות הראשונים של התמרון בעזה היו בעצימות גבוהה, בקצב גבוה. הייתה תנועה קדימה, לפני הפסקת האש. הפסקת האש הראשונה הייתה אסונית. גם אז דיברנו על זה והתרענו על זה. אמרנו שזה אסון. ברוך השם, חזרו אנשים בחיים, וזה תמיד משמח. אני לא האמנתי שהפסקת האש הזאת תימשך. שנחדש את הלחימה. לא האמנתי. ובמידה מסוימת, מאז אנחנו מגמגמים, כי כבר, אבל היה לזה חשיבות אדירה, כי זה היה מומנט, ואז אני לא זוכר, אם אתה זוכר, ואם הצופים, המאזינים שלנו זוכרים, אבל הערבים צעקו, וואו, הפסקת אש, ופתאום הסכימו לכל מיני דברים, וזה, למה? הם רצו זמן, הם רצו להתאושש, זה בדיוק הדרך שבה אתה מריח את האויב, האויב הוא בן אדם, עזוב עכשיו, חמאסניק לא חמאסניק, הוא בן אדם, הוא עשוי מבשר ודם, שיש מנהרות, המנהרות בעזה לא יכולות לקפוץ ולברוח, אמר את זה מאוד יפה אבו עלי אקספרס, כתב שם טור על עזה כאמבטיה, שמייבשים אותה, אם אתה סוגר כמו שסגרו את פילדלפי, ואתה פועל, זה נגמר, המנהרות לא יכולות לקפוץ, אני עכשיו עוברת למקום אחר, אני מנהרה נודדת, מנהרה עריקה, לא, יש מנהרה, מגיעים אליה, הורסים, יש פה פיקוד ושליטה, הורסים, לא מדבר בכלל ההומניטרי. יש סינואר, בסוף יש סינואר איפשהו. בן לאדן רדפו אחריו 10 שנים, תפסו אותו. בסדאם חוסיין רדפו אחריו, תפסו אותו. זה היה במקומות אחרים, באזורים אחרים בעולם. אני יודע איפה הוא נמצא בשטח מסוים, תגמור, תמצא, תכניס צבא, תמצא. יש לך חזית נוספת בצפון, חזית נוספת במזרח. קדימה. בוא נגיד שתי עובדות על סגנון הלחימה. המקור שמור במערכת נקרא לזה. השבוע מישהו דיבר איתי, אמר לי יש איזה מעבר בנצרים שכל מי שעובר שם מצולם בפנים שלו. עכשיו ירדה הוראה מלמעלה שנשים כדי לא לחלל את קדושת האישה המוסלמית וזה, אז לא להוריד את הרעלה. וזאת למרות. שנייה. ובאמת הוא אמר שבתחקיר לאחר מכן עברה שם חטופה. לא רק חטופה, הם לובשים בורקות. שנייה, אבל סיממו. לכאורה, יש לנו מאזינים מהמרכז, מרכז שמאל. הכי מעניין אותם החטופים, אתה יודע, לפחות לפי הסטיגמות. זה לא סטיגמות, אני מאמין בזה. לא, אני אומר, בוא, כאילו. עברה שם חטופה, למה? בגלל שאנחנו לא נלחמים, אנחנו אומרים שנייה, כבודה של האיש, מה? שנייה, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא מספר שהוא גם יושב שם בציר הנצרים, שזה בעצם מה שמפריד את עזה ממחנות המרכז ומהדרום, ובעצם כל אחד יודע את זה, אבל שימו לב לאבסורד, עוברות משאיות שנכנסות, נגיד ממצרים, בשלב הקודם של הלחימה, לפני שנכנסנו לפילדלפי, עוברות את כל הרצועה, יכול להיות שמעמיסים אותם בדרך, יכול להיות שבדרך פורקים אותם, יכול להיות שזה, מעבירים דברים לצפון, ומהצפון חזרה דרומה, והם באים ובודקים את הנהג, רואים שהנהג הוא חמאסניק, הוא לא נהג ירדני, החליפו כבר נהג, זאת אומרת, ואנחנו מאפשרים את הניוד של הכוחות. מהרגע הראשון שיחקנו פה משחק, לכן אני טוען שיש פה מתח בין הקומה המדינית, לבין הקומה של צמרת הצבא, לבין מה שקורה בשטח. המשחק הזה שתמיד היה קיים, הוא משחק לא סימטרי. יש פה איזושהי משיכת חבל מצד הקומה המטכלית, שהיא לא ברורה, היא תמוהה, והיא חייבת להסתיים, אנחנו רוצים לנצח את המלחמה הזאת. אני אגיד עוד דבר אחד. אנחנו נמצאים עכשיו באירוע שגדל והתפתח להיות משהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי, כי האופן שבו אתה נלחם משפיע ומקרין
על הסביבה. אין לנו זמן או יכולת לשחק משחקים עכשיו. אנחנו צריכים להיות חדים, ברורים ונחרצים. וכל המשחקים האלה הם לא משיכת כוחות פוליטית או משיכת כוחות של אגו, או כן ביבי או לא ביבי. הם הענף שעליו אנחנו יושבים. מי שלא מבין את זה לא מבין. ומי שכן מבין וממשיך לפשוע, אז הוא מזיד. אז צריך להעיף לו את הראש. אז אני רוצה רגע לסכם את ה-30 דקות האחרונות, את הרעיון המארגן. בגלל מבנה התקשורת בישראל, אין בעצם תקשורת ימנית, או אין בכלל ערוץ טלוויזיה מימין לערוץ 14. אין, אפשר להגיד, ערוץ טלוויזיה שנמצא בכלל במחנה ימין, חוץ מערוץ 14. ואז ערוץ 14 בעצם יש לו איזשהו קו מערכת, כמובן, הוא מדי פעם מזמין גם את פייגלין, מדי פעם מזמין את בריק, מדי פעם מזמין, אבל הקו מערכת הברור של ערוץ 14, אפשר להגיד, זה ברדוגו, זה ינון מגל, זה אולי הראל סגל, ריקלין. זה ראש הממשלה. שנייה, אבל אנשים לא מספיק מבינים תקשורת. תקשורת הולכת, יש איזשהו קו מערכת, והקו מערכת הזה של ערוץ 14, הוא תומך בממשלה. עכשיו, הוא לא מפעיל על הממשלה לחץ מימין, ואז בעצם, אם נתניהו מסתכל ושואל את עצמו, רגע, איפה דעת הקהל, מי לוחץ עליי, אז הוא רואה את ערוץ 14 תומך בו, שזה נחמד לנתניהו, ואז בעצם לא משנה מה הוא יעשה פחות או יותר, הקו מערכת תהיה תמיכה בו. אז אין עליו בעצם לחץ בערוץ 14. אז מאיפה יש עליו לחץ? מביידן ומ-12, 13 וכו' כאן וכו'. עיתונאים עצמאיים. זה לא לחץ. שנייה. יש עליו בעצם לחץ רק משמאל. זאת אומרת, אם הוא ילך שמאלה, הוא יקבל גם את המחיאות כפיים של 12, 13, שאר התקשורת, גלי צהל וכו', וגם של ערוץ 14, כי ערוץ 14 נע יחד איתו. עכשיו, אם היה לנו עוד ערוץ תקשורת בימין, בכלל, או משמעותי, או משהו כזה. זה אתה, זה התפקיד של... בסדר, אבל אנחנו עוד לא בסדר גודל של ערוץ 14, לצערנו, וזה תלוי רק בכם, אם אני פתאום מקבל תרומה של 4 מיליון שקל, אני ידע להיות גדול, פי 20, פי 30, אני מאמין, בזה, בלב, זה מה שצריך. ברור שזה מה שצריך. ערוץ טוב, אתה ועוד כל מיני, זה מה שיש. אבל אני מנסה להסביר את הדינמיקה המוסדית, והדינמיקה המוסדית אומרת שנתניהו לא מופעל לחץ מימין. ואם אנחנו רוצים שנתניהו יישאר, אפילו נתניהו של הספר מקום תחת השמש, ולא נתניהו של גמגומים ולא יודע מה, אז אנחנו חייבים להפעיל עליו לחץ מימין, אנחנו חייבים לבקר את נתניהו מימין. ודווקא בביסטים הכי גדולים, שרוצים שנתניהו ילך ויהיה נתניהו החזק, המנהיג, חייבים להפעיל עליו לחץ מימין. והוכחת את זה, או ניסית להוכיח את זה, בהתחלה של הדברים שלך. אמרת, אני ניגשתי לבית ראש הממשלה, צרחתי, הפטריוטים הלכו איתי ל5 דקות, או לתוכנית שלמה, והנה נתניהו אמר, לא חמאסטן, לא פתח... זה דבר אחד. אני אגיד עוד משהו אחד פה, ברשותך. כי אני ממש מתחבר, ואני חושב שמה שנגעת בו זה לב ליבם של הדברים. אני אגיד שהדבר היחיד שנתניהו רגיש אליו, היחיד שמזיז לו, דעת קהל. דעת הקהל של הבייס. ברור. של הבייס. הבייס זה הימין. לא מעניין אותו מה מצביע רפיד. אנשים יכולים בלי לפגוע בכבודו של אף אחד, לקפוץ ממגדלים בקפלן. סבבה, אוקיי. וזה לא משנה. אנשים מימין, שיבואו ויגידו, חביבי, תרתי משמע, חביבי, אתה, דם נשפך, אנשים מתים, משפחות נהרסות, ואתה מחכה, אתה משחק משחקים, נמאס לנו, אנחנו לא בכיס שלך, תקום ותקבל החלטות. אגב, כל השיטה שלו תמיד הייתה, להקים ועדה פה, לנהל את זה פה, אתה תדבר איתו, לא להחליט, אבל זה טוב להשיט את הספינה במים שקטים, במים סוערים, צריך לקבל החלטות. הוא לא עושה את זה, וזה בגללנו, זה באשמתנו. לגמרי. זה הדבר היחיד שיכול להשפיע. סמוטריץ' בן גביר, אגב, זה הנכס הגדול, שהם משפיעים עליו מימין. והם מייצגים היום חלקים עצומים בעם ישראל שלא היו מצביעים להם. גם אותם, דרך אגב, חשוב לבקר כדי שילכו עוד ימינה. כי אם הם רואים שאנחנו תומכים בהם ב100%, בזה שהם יושבים בממשלה, בזה שהם מתבחבשים להם בהחלטות לא החלטות, בזה שהקול שלנו לא מיוצג בקבינט, אז הם יגידו, טוב, בסדר, יש לנו יתרונות, כולם מפחדים, אבל בעצם צריך להגיד דבר מאוד פשוט, מאוד ברור, ככל שאנחנו נבקר את הממשלה הזאת יותר מימין, לא כימין שבא ואומר, בחירות עכשיו צריך להעיף אתכם הביתה, אלא אתם לא עושים את התפקיד, אנחנו מבקרים אתכם, אתם לא לזה נבחרתם, ככל שנעשה זה יותר, ככה יהיו לנו נבחרי ציבור יותר טובים, שיותר עושים את מה שאנחנו בסופו של דבר רוצים. אני אגיד את זה, כל אחד
שפעיל פוליטית באופן אפילו נמוך ושולי כמוני, יודע שבאים אליי פוליטיקאים בפגישות כאלה ואחרות, בתדרוכים, בשיחות טלפון, ואומרים לי, תקשיב, בוא תארגן, אני רוצה ללכת ימינה קצת, אני רוצה להפעיל לחץ על הקבינט, אבל אם בסקרי דעת קהל של היום בערב לא יראו שינוי, לא יראו זה, אז אני לא יוכל, ואני צריך את ההפגנה הזאת, ואני צריך את הביקורת הזאת, ואני צריך שתבקר אותי, ואז אני אגיד, הנה, אני חייב ללכת, הרי גם נתניהו, בדברים הראשונים שאמרת, הוא לא יכול להגיד לביידן, אני לא יכול שלא להיכנס לרפיח, אלא אם כן יש הפגנות בעד הכניסה לרפיח. אני רוצה להגיד משהו על זה. כי לכולם יש סקרי דעת קהל, גם לאמריקאים. אתה אומר דברים, אתה לא מבין כמה הם חשובים, ואתה לא מבין כמה זה חשוב שזה יישמע בערוץ הזה, וכמה חשוב שזה יגיע למאזינים שלנו. החבר'ה של צו 9, שעכשיו ממשל ביידן, בכבודו ועצמו, the secretary of the מוכיח state, לנו כמה הוא חשוב. מוכיח לנו כמה הם חשובים, בדיוק. בדיוק. הם היו התירוץ של ביבי ושל הממשלה, ולהגיד, תראו, יש לנו בעיה, הבעיה היא לא אצלי, הבעיה היא אצל העם. כל יציאה של אדם מהימין, ואני אומר לכם, זה אחד הדברים הכי קשים בעולם, להוציא אנשים מהמחנה שלנו לרחוב, אנשים מיואשים, אנשים מתוסכלים, אנשים שחוקים, אנשים במילואים, אנשים איבדו, כולם מאבדים. אגב, השיחה שלנו, אנחנו מדברים במונחים של ימין ושמאל, והאמת שאמרתי לעצמי שאני לא אעשה את זה, אבל נגררנו לזה, זה לא נכון, אבל כשאני מדבר על הנושאים האלה, מה שיש לי בראש זה רק דבר אחד, ניצחון ישראלי. אני רוצה לנצח בשביל שנשרוד. כולנו, זה ביטחון לאומי, אנחנו לא עוסקים בימין ושמאל. אם זה היה עכשיו ראש ממשלה אחר, הייתי עושה את אותו דבר, זה לא מעניין אותי. ביבי לא מעניין אותי. לא מעניין אותי הליכוד. דרך אגב, איך רואים... מעניין אותי הניצחון, שבוא נגמור את המלחמה הזאת. איך רואים שדעת הקהל זה הדבר הכי חשוב בדמוקרטיה, גם דמוקרטיה פגומה כמו שלנו, שהיה בהפיכה צבאית והפיכה משטרית של בג"ץ. גם רם בן ברק. נכון. לפני חצי שנה הוא דיבר, טרנספר, פתאום הוא היה פה אצלי לפני שבוע, לא, תראה, עסקה עכשיו. אמרתי לו, שאלתי אותו שאלה, שהיא השאלה חשובה ברעיון. הוא דיבר חטופים, זה המחויבות המלאה, הכי חשובה של המלחמה. אמרתי לו, ואם לא היו חטופים, בוא נדמיין רגע, האם עדיין היית אומר עסקה עכשיו? הוא אמר לי, כן. דקה 40, משהו כזה. איזה בקיאות. לא באמת. עכשיו, זה דבר ראשון. זה דבר ראשון שאתה אמרת, בעצם החשיבות של דעת הקהל, ולכן אנחנו חייבים להגיע ביום ראשון. זאת אומרת, יום ראשון, ההפגנה, ציוצים, תעשו מה שאתם רוצים לפני יום ראשון. יש גם אנשים שלא יכולים להגיע ביום ראשון לבית המשפט העליון ולמעל הגבורה ולסינמה סיטי, שם זה יהיה. אבל כל אחד יכול להפעיל לחץ מימין. בסוף מנטרים את הציוצים, מנטרים את השיתופים בפייסבוק, מנטרים את הוואטסאפים. הדברים האלה הם לחלוטין גלויים לכל אחד, לא רק למי שיש לו פגסוס בטלפון, כנראה כמוני וכמוך. והדבר השני שאתה אומר, זה שהמנהיגות הצבאית בעצמה אומרת, אני לא יכולה. אז אם את לא יכולה, קום, זהו. וצריך בזה לתמוך. ולא סתם ממשלת השינוי התעקשה על מינוי הרצי הלוי בסוף הקדנציה. הם ידעו לקראת אולי איזה אתגר הם נמצאים, וזה היה מאוד חשוב להם. לא למנות את המועמד של נתניהו במרכאות כפולות את זמיר, אלא דווקא את הרצי הלוי, והיועמ"ש התיישרה, וכולם התיישרו, כי בחדרי חדרים הם ידעו למה זה חשוב. אני מסכים עם כל מילה שאמרת, ואני רוצה לסיים מבחינתי לפחות במשפט אחד. אני עכשיו קורא לכל עם ישראל, עזבו עכשיו ימין, שמאל, ביבי, לא ביבי, עזבו הכל. זו מלחמת חיינו. המלחמה, אנחנו קיבלנו מדינה יפה וטובה ומשופט בכל טוב מההורים שלנו. שהם קיבלו מההורים שלהם, שנלחמו, שבאו מהשואה ובאו מהגלויות ונלחמו כדי לתת לנו את המדינה. אם אנחנו רוצים בעזרת השם להעביר את המדינה הזאת לדורות הבאים בשלמות, אנחנו מצווים למצוא את הדרך לנצח. הדרך לנצח עוברת בלהשיג מנהיגות צבאית ראויה, שבטוחה בעצמה, בטוחה ביכולתה, מאמינה עם רוח, שאנחנו עם ישראל ומדינת ישראל יכולים לנצח במלחמה הזאת. ואני מאמין באמונה שלמה, כמו שאני מאמין שבחוץ עכשיו השמש זורחת, שאנחנו יכולים לנצח במלחמה הזאת, בעזרת השם. אבל אנחנו חייבים לברר את הנושאים האלה של המנהיגות. עכשיו הכל מוטל לפתחו של אדם אחד, קוראים לו בנימין נתניהו, והוא אסור לתת לו להימלט. וזה, לא, האחריות היא, אנחנו, המחנה שרוצה לראות את, לא יודע, שתי המחנות רוצים לראות את המדינה הזאת, כולם רוצים, להתקיים. כולם. אני אומר, אבל באחריות כולנו לדאוג לזה שיופעל עליו לחץ אדיר, שהוא יהיה מוכרח, שוב, אנחנו מאמינים בבחירה חופשית, אבל אם מופעל לחץ כל כך גדול על ידי העם, אתה מוכרח. הוא גם צריך לראות שזה מה שאנחנו רוצים. והוא לא יודע. הוא לא יודע, כי הימין מלטף אותו, הימין אומר, אנחנו מאחוריך. מה זה מאחוריך? מאחוריך, אז מה קורה? אנחנו לא מאחוריו. אני מאחורי נתניהו אני לא רוצה להגיד שם של אישה. אני מאחורי בן אדם אחד. נתניהו של
מקום תחת השמש. זה המנהיג שאני רוצה. יש את הזה עם הלוחמה בטרור, עוד יותר, הספר על המלחמה בטרור. מספיק לי, אני אדם צנוע, מספיק לי מקום תחת השמש. זה הבן אדם שאני מאחוריו. אני נתניהו לא מעניין אותי, לא לטוב ולא למוטב, אני רק רוצה שננצח במלחמה, ואני מאמין שביכולתנו לעשות זאת, אנחנו חייבים להראות עכשיו, אני חושב שכיהודי מאמין, לסיים ולהגיד, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא לא סתם מביא אותנו לפה, לארץ הזאת, ועכשיו, בעת הזאת, אנחנו מחכים שיקרו ניסים, יש הרבה אנשים שיושבים בבית ומחכים שיבוא המשיח. אני מאמין בזה שבעת הזאת, ברגע הזה בהיסטוריה, הקדוש ברוך הוא רוצה שהנס יבוא מאיתנו. זה כבר לא עם תינוק שנולד במצרים, והשם אומר, טוב, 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 אתה תינוק קטן, אתה עוד לא יודע ללכת, אני אעשה לך ניסים ומופתים על כנפי נשרים, אני אוציא אותך. זה עם מבוגר, זה עם שהגיע לבגרות ולבשלות. היום כל אדם בישראל, נהג מונית, הכי פשוט, הוא אדם חכם. אנחנו הגענו לתודעה, להבנה. ואגב, כל המלחמות שיש לנו פה, מלחמות היהודים, נובעות מגדלות. האנשים שצועקים בקפלה נגד, האנשים שלנו צועקים מאידך בעד, זה לא חשוב. זה כולם אנשים שאכפת להם וטוב להם. יש פה אנשים שאיבדו את זה, פלופים לגמרי, שהקוקוס שלהם נדפק. אבל זה אנשים שאכפת להם. אתה לא יכול להגיד שיש פה אנשים אדישים. כל האנרגיה הזאת, כל העם הזה, העם הקדוש והטוב והטהור הזה, שנקרא עם ישראל, חייב עכשיו להבין שנייה רגע על מה אני מדבר. אנחנו יכולים לריב עם ביבי, כן ביבי, לא ביבי, לא יצא לנו מזה כרגע כלום. אנחנו צריכים לדרוש דרישה אחת, ניצחון ישראלי מובהק למען כולנו, ובזה בעזרת השם אנחנו נושעים, אני מאמין בזה. אז בשלושה משפטים, החלפת רמטכ"ל, ואולי גם כמה אלופים. צריך להתחיל בשר ביטחון. כי שר ביטחון הוא זה שיכול, תראה, אם שר הביטחון פתאום מקבל שינוי, אני איתו, אני בעד, גלנט בחור טוב, לוחם, שייט, אלוף פיקוד דרום, יודע הכל. החלפת רמטכ"ל והפרונטמן שלו, שזה גלנט, החלפת הרמטכ"ל או מנהיגות הצבאית, על מנת שנוכל להילחם ונוכל להביא לבניין כוח, שזה השיחה עם רן ברץ. נכון. להביא לבניין כוח שבעצם יאפשר לנו להתכונן למלחמה הבאה. הדבר השלישי, כל הדבר הזה קורה כאירוע תקדימי במדינת ישראל שמפטרים רמטכ"ל בשביל, וגם מהסיבה המאוד פשוטה וחשובה, שהדרג הצבאי יהיה סוף סוף כפוף לדרג המדיני. מדינת ישראל מעולם לא פיטרה רמטכ"ל, ולא בכדי. זה לא מוזר שהרמטכ"לים, זה לא נקרא לזה, זה מאוד מייצג, הרמטכ"לים עד עכשיו רק התפטרו ולא פוטרו, או שימו קדנציה בהצלחה או בכישלון, הם מעולם לא פוטרו. זה מעולם לא קרה האירוע הזה, וזה אירוע תקדימי, וזה אירוע שיכול להוכיח שמדינת ישראל היא דמוקרטיה, ולא צבא שיש לו מדינה. יש פה את שלושת המאפיינים האלה. אז אני אגיב למה שאתה אומר. קודם כל, מקובל מאוד במקומות שונים בעולם וגם בארץ, שתוך כדי מלחמה מחליפים מנהיגות צבאית ברמה מסוימת, לא רמטכ"ל. מאוד מקובל. מאוד מקובל. באוקראינה אנחנו רואים גנרלים משני הצדדים, צ'יק צ'יק צ'יק, מורידים להם את הראש מהר, כי זה לא מספיק טוב. זה קורה. דבר שני, אני לא הייתי הולך למקום הזה של מה שאמרת, להראות, להוכיח שיש פה ממשלה ששולטת בצבא. סליחה, ליל גלנט. אתה צודק, אבל זה לא המסר שלי האחרון. דיברנו על זה בשיחה. אז את זה אני מוסיף, אני חותם על זה. אתה חותם על זה. אני אומר משפט אחר, אני אומר, ישראל ראויה למנהיגות אחרת, מנהיגות אחרת בפתח יהיה לנו בחירות, ויהיו לנו מנהיגים יותר טובים, אין לי ספק. וביבי צריך להחליף אותו. וזה האמת, וביבי יודע את זה, כולם יודעים את זה. אבל למען השגת היעד הזה, צריך קודם כל יעד ביניים, ניצחון במלחמה, ולא הסדר ההפוך. אבל אני כן שומר לעצמי את המילה האחרונה. בסוף, לא משנה מי יהיה שם במקום נתניהו, גם אותו אחד חדש, טהור, מהדור הצעיר מקסים, יצטרך לחץ מימין. הימין חייב להתבגר ולהבין את זה. אין דבר כזה. זאת דמוקרטיה. לא. אם אתה לא מפעיל לחץ מימין, אתה פשוט חלק מהבעיה. שוב, אם אתה ימני, אם אתה שמאלני, ואתה לא מפעיל לחץ משמאל, אתה חלק מהבעיה גם. כל אדם בדמוקרטיה חייב להיות מעורב ברמה כזאת או אחרת. אם אתה לא יכול לצאת להפגנה, אתה לא יכול, אין לך, לא יודע, יכולות מנהיגותיות, לעשות חוגי בית, אתה יכול פשוט לקחת את הכיס הקטן שלך, כמו הכיס הקטן שלי, שאני התחלתי איתה למשמעות, הייתי מורה ללא קביעות, והקמתי את הדבר הזה ב10 הצבעות, מהכסף שלי, אז אתם יכולים לתמוך בכלי תקשורת עצמאיים, כמו כמה זה חשוב, אני חושב שכל מי ששמע את הפודקאסט שלנו מבין כמה זה חשוב, זה ממש עניין אסטרטגי. זה קריטי. אני בעצמי הולך לתמוך בך עכשיו בעקבות השיחה, ואני לא איש של תמיר או משהו. יאללה, בנימה אופטימית זו. תודה רבה לכולם, ובאמת יום ראשון בערב ב8, אנחנו נפגשים במעל הגבורה, יש שם הפגנה גדולה, למען המלחמה, למען הניצחון. 23 ליוני. כן. זה יהיה יום ראשון, אנחנו נפרסם את זה. תגיד עוד פעם את התאריך? 23 ליוני. כן, כולם מוזמנים לבוא ולהצביע בעד הניצחון. תודה. דוקטור ירן ספחר, תודה.